אתם יודעים, אני חשבתי על זה. תראו, יש לי כל הסיבות שבעולם להיות איש מאושר. רוב התפילות שלי נענו. רוב הבקשות שביקשתי, רובן מולאו. ובכל זאת משהו לוחץ לי בחזה. כאילו דווקא עכשיו, כשטוב לי ומסתדר, משהו זקף ראש בתוכי, זקף מכה מבפנים, ולא נותן מנוחה. הבדרן דודו דותן מת הבוקר בגיל 53, ככל הנראה מהתקף לב בעת חופשה בטורקיה. אחרי שהשתחרר מלהקת גייסות השריון, הפך דותן לאחת הדמויות המוכרות והאהובות בישראל. בשנים האחרונות עמד בראש ארגון אומני ישראל אמי. היום הם מרכינים ראש לזכרו. כמעט לא היה מישהו בתחומי הבידור, האומנות, המוזיקה, פוליטיקאים, עיתונאים, מאות של חברים, באו מאהבה לומר לו שלום. המון נפרדים היום מדודו דותן, שהיה גם שחקן וגם זמר וגם סופר וגם, ומעל הכל איש אוהב, ועכשיו, מכל עבר, מחזירים לו אהבה רבה. דודי ברגר, ילד עם עיניים עצובות מדמונה, זוכה במקום ראשון בתחרות שאני מנחה. הנה הוא בצבא שר בסינדרלה רוקפלה עם דובי גל. הנה הוא בהצגת ילדים, וכבר כותב מערכון ויודע להוסיף בדיחה על חשבונו כמובן. והוא מצחיק, מצחיק עד מוות. פתאום לפני כמה חודשים צלצל הטלפון בביתי הדל, ירדתי מהקומה השלישית, ובטלפון בחורה נחמדה הציעה לי לעשות מנוי בשחל. שחל, שירות חולי לב. רק מההצעה אפשר להשתבץ. אמרת לה, תשמעי, אני בריא. היא אומרת לי, אני מתקשרת רק לבראים. החולים באים לביקורת, לוקחים תרופות, אתם מסתובבים חופשי. אמרת לה, תשמעי, אני שוחה, אני צמחוני. היא אומרת, מעניין, עכשיו בדיוק פורסם דוח שבגילך, דודו, 50% מההתקפים זה בבריכה. אמרתי לה, את תתקשרי אליי פעם אחרת. אמרה, בסדר, אם תהיה פעם אחרת. ואני הנחתי שפורפרת לו, יצאו 2 דקות, יצאה דקה, ואני, עבדכם הנאמן, עשה מנוי בשחל, אבל נשבעתי שאת המנוי הזה אני לא מנצל. אבל אני כיום גר ברמת השרון, ואלה מכם שמכירים את היציאות מרמת השרון בבקרים, זה כאילו אתה גר על גבול פקקיסטן. אי אפשר לצאת מרמת השרון לתל אביב. אז אני כל בוקר מזמין שחל. כשאתם שומעים את הסירנות, הם באים לקחת אותי. תוך 5 דקות אני בתל אביב. דקה לפני איכילוב. אני אומר שאני מרגיש טוב. הם שמחים שהם הצילו נפש בישראל. ופתאום עובר לידי אמבולנס שצופר ולא עוצר, ואני יודע ששם שוכב אחד שהחליט לנצל את המנוי עד דגרות שחר. בואו נקבל אותו כפי שמגיע. דודו דותן. סיבה למסיבה עם דודו דותן. דודו ויוני דותן. תראה, מי שמכיר אותי באמת, חברים, עיתונאים, קרובים, חברים, יודעים שאני בעל הבית. אבל לבוא ללונה פג נתנדנד על הנדנדה ניסה נסתובב בגלגל הדודו הזה כבר כל האורחים נספו מאחר. איזה דודו? דודו דותן, כמובן. אל תפחד, אני לא אפול. אבל לבוא ללונה פג נרכב על הסוס הלבן. אף אחד לא יאמין לי כשאני אגיד שהייתי לילה שלם עם דודו טופז. דותן. דותן. מה, לא טופז? לא, אני דותן. מה זה? שקרן רבה. מה אני אמרתי לה? גויאבה? הנה 5 עובדות על דודו דותן. הוא פרסם 17 ספרים. הוא שולח בדיחות לקלינטון דרך האינטרנט. בתקופה השמנה שלו הוא הגיע ל-137 קילוגרם. לפני כל הופעה הוא פעם היה הולך להילרית. והוא זה שהלווה לפנינה רוזנבלום את הכסף כדי לפתוח את החברה שלה. תראה, יאיר, אתה מראיין אותי באחד הימים המרגשים והחשובים יותר בחיי. באמת, אני בכנות, אני מנסה להיות שלב ונחמד וזה, אבל אני עובר, אתה לא מתאר לך מה עובר בתוכי.
אני באתי להבימה. לא באתי להבימה לתפקיד, אני לא עושה שם, לא... זהו, אני הבאתי להבימה את סיפור חיי. את הדבר שהיה חסר סיכוי, את המקום העלוב והקשה, הבאתי להבימה. ואנשים יושבים שם ומקשיבים ומוחאים כפיים. אני מרגיש הרגשה של ניצחון. אני בא ממקום שהוא חסר סיכוי, תחשבי רגע. נכון. כשאני בא בערב להבימה, ואני רואה את השם שלי בחוץ, באותיות של חשמל, ומה אני מביא להבימה? תיאטרון הלאומי, את הסיפור הזה של אמא שלי שהיא עוזרת, שחברים לא רצו לשחק איתי, אסור להזמין אותי לבית, כי אבא שלי בבית סוהר. אני מרגיש ניצחון. כן, אני מרגיש ניצחון. ואני גם נורא רוצה שבני נוער ייקחו את הדבר הזה, את האופטימיות הזאת, שאפשר לעשות משהו עם החיים שלהם. תראי, בעצם יכולת עכשיו לראיין כאן עבריין צמרת. ואת היית אומרת, איך התגלגלת לבית הכלא? ואני הייתי מספר לך את אותו סיפור שאני מספר על הבמה, ובסוף היית אומרת, אתה יודע מה, זה באמת לא פלא שהגעת למקום הנוראי הזה. תגיד, אבל מה מחזיק אותך שפוי? כמו שיש אנשים רעים, יש המון אנשים נהדרים. I want to say a special word of welcome to all the Israeli performing artists and the other Israelis gathered in memory of Yoni's father, Dudu Dotan. I met him in Washington when the whole family came to see me, and then again I saw them in Israel. I'm sure that, like all of you, I will miss his great spirit and his great sense of humor. And I will always be grateful for the life he lived, the family he built, and for this fellow here. Shalom, Avner. אתה, אני מוכרת אותך מירושלים. זה רק אנחנו שנינו, זה רק אני ואת, והעולם איננו נגדנו ולא בעד, וככה כפי יכולתנו